ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. כי אמר אלוהים, פן ינחם העם ויראותם מלחמה ושבו מצרים. יש הרבה פירושים, מה זה כי קרוב הוא. כי קרוב, רש"י אומר מיד, ונוח לשוב באותו הדרך למצרים. במדרש אגדה יש הרבה. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא היה מוליך אותם, מוציא אותם ממצרים, ומוליך אותם דרך היבשה, אז מוליך אותם דרך לכיוון עזה, שם היו הפלישתים, בעזה, ושם זה קרוב. הגבול בין ישראל למצרים, זה קרוב, כי קרוב הוא. זה באמת כי קרוב. אבל הקדוש ברוך הוא לא נחם, לא רצה להוליך אותם דרך, לא, הם הלכו כמה שנים לפני שהיה הזמן שהם צריכים לצאת ממצרים, בשביל זה הם נהרגו. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה להוליך את עם ישראל דרך פלישתים. למה? כי קרוב הוא. אז רש"י אומר, כי קרוב הוא, ונוח לשוב באותו הדרך למצרים. זה קרוב. אם הם יראו מלחמה, אז הם יגידו טוב, יאללה, עושים אחור הפנה, קדים מסע, חוזרים לחזרה למצרים. ומדרש אגדה יש הרבה. אז רש"י כבר כותב, מדרש אגדה יש הרבה. יש, יש. הנה אנחנו רואים. רש"י כבר כותב, ומדרש אגדה יש הרבה. אז כל מי שיגיד מה שיגיד, תדע לך, מדרש אגדה יש הרבה. אתה יודע, זה נכון, מה שאתה אומר, מדרש אגדה יש הרבה. טוב, בואו נראה. בהמשך אז כתוב שחלק מהם רצו לחזור למצרים, אז משה אמר להם, לא, הנה הם אמרו, הלא זה הדבר אשר דיברנו עליך במצרים לאמור, חדל ממנו ונעבדה את מצרים, כי טוב לנו עבוד את מצרים, ממותנו במדבר. מה הם שכחו? כל כך מהר שכחו מה שעשו להם המצרים? רצו לחזור. כן? כשבן אדם הוא נמצא במצב שהוא מצב אין אונים, אז הוא מוכן, הוא מוכן לעשות מה שיגידו לו. כן? יש פעמים שבן אדם מוכן לעשות מה ש... אפילו שבאמת זה לרעתו. אבל הם אומרים לו, כי טוב לנו עבוד מצרים, ממותנו במדבר. הם מבינים שהם הולכים למות במדבר. זה לא חוכמה, אנחנו היום, כשאנחנו כבר יודעים שהים נקרא, שהם הלכו למדבר לאכול שם, 40 שנה הם אכלו מן, הייתה להם באר, היה להם שם ענני כבוד, שמלתך לא בלטה מעליך. כן, היום אנחנו כבר נמצאים במצב שאחרי, אז אנחנו אומרים מה, פשוט, לך, מה, אתה לא הולך, מי שלא הולך הוא באמת צריך ללכת לחנות לקנות קצת שכל. אבל הם נמצאים במצב שלעולם אף פעם לא היה מצב כזה שהים נקרא. לא קרה כזה דבר. אין כזה דבר. אתה אומר לנו, תיסעו, לאיפה? לתוך הים. בא לים, הים יקרה. מי ראית? מתי הים נקרא? ראית פעם כזה דבר, הנשמע כדבר הזה, הנהיה כדבר הזה או הנשמע כמוהו? לא היה כזה דבר מעולם. אומר להם, תיסעו בתוך הים ביבשה, לך, דבר לבני ישראל וייסעו. לאיפה נלך? אז הם מבינים, זה גזר דין מוות. ולחזור למצרים, אז טוב, לחזור למצרים, זה לא מיטה משונה. זה צריך לעבוד שם בפרך. אבל לא מתים. פה אתה אומר לי, ללכת להיחנק בים. אז זה... כתוב לנו עבוד את מצרים, ימותנו במדבר. איך הם מבינים? טוב, נחזור לפסוק הראשון. אז כתוב, ויהי בשלח פרעה את העם. כשכתוב ויהי זה לשון צער. ויהי, ויהי. מי אמר ויהי? אומר המדרש, כמה אמרו ויהי? אחד מהדעות במדרש, עם ישראל אמרו ויהי. למה אמרו ויהי? ויהי במאחשוורוש. כמו ויהי במאי אחשוורוש. ויהי בימי שפוט השופטים. דור שהיה שופט את שופטיו. אז ויהי ויהי בשלח פרעה. למה אמרו ויהי? אז אומר הכף החיים, בגלל שהקדוש ברוך הוא הרי לא נחם דרך ארץ פלישתים. הקדוש ברוך הוא לא הוליך אותם דרך ארץ פלישתים, אלא איפה? דרך המדבר. ודרך המדבר הם היו צריכים לשלוח מרגלים. והמרגלים הלכו ודיברו רע על ארץ ישראל, ומזה נגרם שהם הסתובבו 40 שנה במדבר. אבל אם הקדוש ברוך הוא מוליך אותם דרך ארץ פלישתים, שזה דרך קרובה, אז לא היו צריכים לשלוח מרגלים. ממילא לא היה את כל הלשון הרע על הארץ, היו נכנסים מיד. אז הוא אומר, עם ישראל אמרו ויהי, ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. אז עם ישראל אמרו ויהי, ולמה הם אמרו ויהי? כי קרוב הוא, כי ארץ פלישתים זה קרוב. והקדוש ברוך הוא לא נחם לקחת אותם דרך ארץ פלישתים. אז ממילא, זה הסיבה שהם אמרו ויהי. זה הפירוש של כף החיים. אני אגיד עוד פירוש, של הכי קרוב הוא. מה זה כי קרוב הוא? יש, האמת שיש עוד שני פירושים על זה. פירוש אחד, כי קרוב הוא,
שהמדרש אומר, לפני קצת יותר מ-210 שנים, מה היה לפני כן? יעקב אבינו נפטר. וכשיעקב אבינו נפטר, אז יוסף הלך לפרעה, אמר לו, אני רוצה לעלות לקבור את אביו, רוצה לקבור את אביו, את אבא שלו, בארץ ישראל, בארץ כנען. פרעה נתן לו רשות. הם הלכו, עלו גם רכב, גם פרשים. עלו צבא גדול עלה ממצרים. כשהם הגיעו לגורן האתד, כתוב, היער יושב הארץ הכנעני. ואז הם אמרו, אבל כבד, אבל כבד זה למצרים. הצביעו ואמרו, אבל כבד זה למצרים. כתוב, שם באו כל מלכי כנען, מלכי אומות העולם, שמו את הכתרים שלהם מסביב, מסביב למיטה של אהרון של יעקב אבינו, אמרו, אבל כבד זה למצרים. הצביעו, אבל כבד זה למצרים. אם עם ישראל עכשיו היו עוברים ישר דרך ארץ פלישתים, הפלישתים לא היו מסכימים לתת להם להיכנס, היו צריכים לעשות מלחמה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה, יאללה, תלחמו איתם, היו מורידים אותם, זורקים אותם בתוך הים, אוכל הדגים. ועדיין, לא שילבנו מספיק לפלישתים על זה שהם הצביעו פעם אחת ואמרו, אבל כבד זה למצרים. לא שילבנו להם מספיק שכר, הם צריכים לשבת עוד קצת בשלווה, עוד כמה שנים. אז תסובב כמה מיליונים של עם ישראל, כי עדיין קרוב הוא. כי קרוב הוא, כי קרוב הזמן, הזמן של התשלום שכר, לא עבר הרבה זמן, סך הכל 210 שנה, סך הכל. קצת יותר מ-210 שנה. למה? אומרים 210 שנה... שיער אני מצוין, אולי יש לי 210 שנה. זה לא, 210. יותר מ-193. עד שהם... כן, אז הזמן הזה כי קרוב, זה עדיין לא מספיק השכר שהם קיבלו. לכן הקדוש ברוך הוא לא נחם דרך ארץ פלישתים. מזה נלמד כמה הקדוש ברוך הוא משלם על שכר כזה. אדם, אבל כבד זה למצרים. כיבדו את יעקב אבינו בזה שאמרו, הצביעו ככה ואצבע, אמרו, אבל כבד זה למצרים, מזה אדם ילמד כמה שכר הקדוש ברוך הוא משלם. 193 שנה עדיין לא מספיק. לא, אתה צריך לקבל עוד קצת. כמה הגמרא אומרת, שרבי יוחנן אמר, למדנו קיבול שכר, למדנו שכר פסיעות מהאלמנה. הייתה איזה אלמנה, זה גמרא במסכת סוטה, בדף כף ב'. הייתה איזה אלמנה, שרבי יוחנן היה רואה אותה שהיא הולכת לבית הכנסת רחוק יותר. אז רבי יוחנן שאל אותה, מה קרה? למה את הולכת? אין לך בית הכנסת בשכונה שלך? אמרה לו, ולא שכר פסיעות יש בידי? מה, אין לי שכר פסיעות? הרי על כל פסיעה אני מקבלת שכר. שכר, נצח, אין סוף, כמו שאמרנו לפני כמה ימים, מה זה אין סוף? אין סוף זה לא נגמר. אז למדנו שכר פסיעות מאותה אלמנה שהייתה הולכת. רבי יוחנן היה עכשיו, יש פה בית הכנסת, יש פה בית הכנסת, לך, הקרוב קרוב קודם. אמרה לו, לא, אני יכולה ללכת רחוק יותר, עוד 10 דקות להאריך את הדרך, יש לי עוד 10 דקות של שכר פסיעות נטו. תראו כמה אדם על כל דבר ודבר מקבל שכר. אצל הקדוש ברוך הוא אין כיפוח שכר. אצלו זה לא ההסתדרות הכללית, הסתדרות העובדים, בטיח, קשקושים האלו, אצלו הכל מחושב. מה שעשית תקבל, גם אם זה דבר מה, זה נורמלי, מה, כולם הולכים לבית הכנסת, שבת, כולם הולכים לבית הכנסת. אין כזה דבר, אתה הולך לקבל שכר, יספרו לך את הפסיעות, כמה הפסיעות מהבית עד לבית הכנסת. היית, הלכת קצת יותר, תקבל עוד יותר, הלכת לשיעור תורה, תקבל עוד, כמו שלמדנו. על נבוכדנצר, הלך 4 פסיעות, 3.5 פסיעות הלך. 3.5 פסיעות, קיבל, הוא מלך על כל העולם, הבן שלו מלך, והנכד שלו מלך, והנינה שלו, ושתי, חצי מלכות. באמצע החיים שלה, התבנה קצת את אחשוורוש, שלח אותה לכל הרוחות. אבל זה 3.5 פסיעות. 3.5 פסיעות. על מה הוא קיבל? קיבל נבוכדנצר, היה רוכב על אריה, קושר לו נחש, זה היה המושכות שלו, וככה הוא רוכב. מלך על כל העולם, גם על חיות השדה. על מה? עד שהוא נהיה חיים. עד שהוא בעצמו נהיה, אבל תראו איזה שכר. הוא, הבן שלו, הנכד שלו, הלך כמה פסיעות כששלחו לקדוש ברוך, כששלחו לחזקיהו מלך יהודה, שלחו לו מכתב לחזקיהו מלך יהודה, על זה שראו את הנס הגדול שקרה, קדוש ברוך הוא הרי, מתי הוא השקיע את השמש, הביא את השמש לפני הזמן שלה, היה צריך להשאיר את השמש עוד כמה שעות בזמן חזקיהו מלך יהודה. שאלו את נבוכדנצר, נבוכדנצר שאל מה זה?
אמרו לו, זה האלוהים של עם ישראל, הוא עושה נפלאות גדולות לבדו. אמר, באמת? אז כתב מכתב, שלום לחזקיהו המלך, ושלום לאלוקיו. הוא היה הסופר. אז אמר לו, תקראו לו, קראו לסופר, אמרו לו, תראה לי את המכתב שכתבת. קרא את המכתב, אבל לא כתבים ככה. קודם כל שלום לאלוקים, ואחר כך שלום לחזקיהו. אז הוא עשה כמה פסיעות, הפסיעות האלו שהוא הלך לקרוא לשליח הזה. תחזיר בחזרה, לכבוד שהקדוש ברוך הוא צריך להיות רשום לפני חזקיהו המלך. על הפסיעות האלה, 3.5 פסיעות, הוא קיבל שכר, תראו מה זה שכר. מלך על כל העולם, הוא הבן שלו, הנכד שלו, וגם על החצי פסיעה הזאת, הנינה שלו קיבלה חצי מלכות, עד חצי המלכות ותעס. תראו אצל הקדוש ברוך הוא כמה שכר יש, על כל דבר ודבר. זה כי קרוב הוא. ודבר שלישי, אומר הגאון רבי שלמה קלוגר, פשט הדבר, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותם מלחמה ושרו מצרימה. אז זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא אמר, פן ינחם העם, אני מפחד, שמה העם יראה מלחמה, ואז הם יבהלו, ואז הם יגידו, לא, לא, אנחנו לא רוצים, חוזרים בחזרה למצרים. ככה, זה פשט הדבר. למה הקדוש ברוך הוא לקח אותם דרך ארוכה ולא דרך ארץ פלישתים? כי אולי, ינחם העם בראותם מלחמה ושם, יגידו, לא, לא, עזוב, לא רוצים, טוב לנו עבוד את מצרים ומותנו במדבר. אז בשביל זה הקדוש ברוך הוא העריך להם את הדרך. עכשיו, אז הוא אומר ככה, תראו, דרך העולם, אם בן אדם מרחם על איזה מישהו, אתה מרחם על בן אדם, אתה יודע, הוא הולך לעשות משהו לא טוב. אתה מרחם עליו, הולך, מייעץ לו עצה טובה. הוא לא רוצה לשמוע עליך. אפילו פוגע בך. אתה תגיד, לך, תיקשל בעסקה הזאת שתעשה, תצעק הצילו, תשכח ממני, אני לא יעזור לך. אני מנסה לעזור לך, אתה לא מרחם על עצמך, אני לא מרחם עליך. כשתרחם על עצמך, אני ארחם עליך. זה דרך העולם, דרך בן אדם. אתה רוצה לעזור למישהו, אתה לא עוזר לעצמך, תעזור אותי. זה כבר כי המידות שלנו. זה בדרך כלל. אבל אצל אבא לבן, זה לא כך. האבא רוצה לדאוג לבן שלו, אז גם אם הבן שלו עושה משהו לא טוב, האבא הולך, ינסה לעזור לו. אתה רואה שהוא עושה משהו לא טוב. והוא אומר לך, תעזור אותי, אתה לא תוותר. למה? אני לא יכול לשבת בשקט. אני שבוע את אני אתבשל. אני חייב לעזור לו, אין כזה דבר. אני חייב לעזור לו. כתוב, כי מי גוי גדול אשר לו אלוהים קרובים אליו, כהשם אלוקנו, בכל קוראינו אליו. קדוש ברוך הוא קרוב שלנו. אין כזה דבר, בן אדם יתעה, בן אדם יעשה משהו לא טוב, הקדוש ברוך הוא יגיד, תלך, אני גם אראה עליך חיצים. לא, לא, אצל הקדוש ברוך הוא אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא רוצה שיחזרו אליו. לא בן אדם יגיד, אני לא רוצה. אז הקדוש ברוך הוא יגיד, טוב, אתה לא רוצה, תעשה מה שאתה רוצה, לא מעניין אותי, תתרסק. לא. והיא בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. אתה יודע למה? כי קרוב הוא. כי הוא למעלה, הקדוש ברוך הוא קרוב שלנו. ואז פן ינחם העם בראותם מלחמה, ושם הוא מצרימה. תגיד שיחזרו למצרים, לא רוצים, תלכו תשתעבדו במצרים, טוב לכם שם. לא, מה פתאום? אני רוצה שיהיה לכם טוב. לא יעזור, גם אם תגידו אני רוצה לחזור. אני יודע שלא טוב לך לחזור, אז גם אם אתה תגיד אני רוצה, לא, אני הולך אותך בדרך הטובה. זה הפסוק מקרוב. כתוב ויאמר השם אל משה מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו ואתה הרם את מתך ונטה את ידך על הים ובקעהו ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה איפה יבואו? בתוך הים ויית משה את ידו על הים, וילך השם את הים ברוח קדים עזה כל הלילה, וישם את הים לחרבה, ויבקעו המים. כתוב במדרש, זה גמרא במסכת סוטה, בדף למדי, כולם יודעים, כשהישראל עמדו על הים, הקדוש ברוך הוא אמר להם, יאללה, תיכנסו, איפה ניכנס? תיכנסו! לא רצו להיכנס, עד שנכנס נחשון בן עמינדב. וכשנחשון בן עמינדב נכנס,
נקרא הים. מתי נקרא הים? לא כשהוא שם איזה... רק את הרגל שלו דרך בים ואז מיד נקרא הים. כשהוא הגיע כבר למקום שזהו, כבר אין חזור. אף אחד כבר לא יעזור לך. כל זמן שהוא הולך, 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 הרגל שלו דורכת, אם אני רגל לזה, אני מרגיש שאני זה, אני אחזור. עדיין הקדוש ברוך הוא לא יעזור. הגעת למקום, זהו, ריבונו של עולם. באו מים עד נפש, אני כבר לא יכול יותר. טבעתי בבין מצולה, באתי במעמקי מים, טבעתי בבין מצולה, לא יכול יותר. לא, גם לא אחזור, אני לא יכול לחזור. עכשיו נקרא הים. תראו מה זה, אבל בשביל בן אדם אחד נקרא הים. בשביל בן אדם אחד שמסר נפש. זאת אומרת, הם היו יכולים לעמוד שם, הם היו יכולים להתבשל, לצעוק על משה, הים לא יקרה להם. תראו מה כוח של בן אדם אחד שיושב ולומד, בן אדם אחד שעושה משהו שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. תראו מה זה, מה בן אדם אחד יכול לעשות? כל קריאת הים בזכותו. נחשוד בלהאמין אדם. הגעת, אני לא יכול יותר, אם לא יכול לעשות, בזכותך. כל קריאת הים. יש שם את משה, יש שם את אהרון, יש שם את חור, יש שם עם זקנים, מרים הנביאה. עדיין, כבודכם במקומכם אותם. יהיה בן אדם אחד שעשה מסירות נפש לכבוד השם, בשבילו הים יקרה. וככה היה, ואז הוא יבוא בתוך הים ביבשה. והמים להם חומה, ממינה ומשמאלה, הכל טוב. אבל כל זה בשביל בן אדם אחד. כתוב שכשפרעה רדף אחריהם, אז ויקח 600 רכב בחור וכל רכב מצרים ושלישים על כולו. מה זה ושלישים על כולו? מה זה ושלישים על כולו? ויקח רכב בחור, ויקח 600 רכב בחור וכל רכב מצרים. זה מספיק. מה הוסיף לזה ושלישים על כולו? אז התרגום אומר, שרי צבאות, גיבורים ממונים על כולון. יש שרי צבאות על ה-600 רכב בחור האלו, והם אחראים על כל ה... כאילו, יש מפקדים, יש חיילים. אבל יש פירוש יפה שכתוב ככה. רבנו בחיי מביא שהעולם מחולק לשלושה חלקים. יש מדבר, יש יישוב ויש ים. אמנם בסדר של הדברים, שני שליש מים, ים. ושליש יבשה. אבל לא בסדר של ה... לא לפי סדר באחוזים. העולם מחולק לשלושה חלקים, למדבר, יישוב ומים, לים. לא 33% כל דבר, כן? עכשיו, הקדוש ברוך הוא במצרים עשה נפלאות גדולות. עשה בהם שפטים. שם הם ראו טוב מאוד, במדינה, ביבשה, באוויר ובים, נראה להם טוב מאוד, בנילוס, בבעלי חיים שבתוך הנילוס, נראה להם הכל. פה במקום יישוב, אני השולט. לקח את עם ישראל במדבר, 40 שנה פרנס אותם, מן, באר, ענני כבוד, הכל הביא להם שמה, אז השליש הנוסף, הקדוש ברוך הוא, עשה להם שמה, שיעורי בית, תראו, אני שולט. נשאר שליש אחד, שאיתו הקדוש ברוך הוא היה צריך להראות להם שגם בו הקדוש ברוך הוא שולט. ובשביל זה הקדוש ברוך הוא לא היה יכול להטביע את המצרים במצרים. היה צריך לעשות להם טרחה דציבורה, להביא את כל המצרים לים, ושם להראות שהקדוש ברוך הוא שולט. אז הוא אומר, זה מה שכתוב. כשהם הגיעו לים, אז נהיה ושלישים על כולו. השליש האחרון הראה לנו שהקדוש ברוך הוא שולט כבר על הכל. על כולו, זה השליש האחרון שנשאר לנו לדעת שהקדוש ברוך הוא שולט על הכל. זה השליש בים. הקדוש ברוך הוא שולט בהכל. תעשה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא יכול לסדר לך את כל הדברים. ביבשה, באוויר ובים. מאיפה שתרצה, אתה מסודר. גם ביער, שהיה מכת ידם. כן, אבל זה עדיין מקום יישוב. זה לא בים, ים סוף זה ים. זה חלק מהים הגדול. ובסוף כתוב, אחרי שהם אמרו את שירת הים, אז כתוב, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה. למה כתוב, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון? ומה, היא לא אחות של משה? שאת הנביאה הייתה אחות של אהרון. ו? משה לא נולד. התנבא שמשה, שעתידה עם מי ללב, משה אשר שיהיה לדון הזה. ואז משה עוד לא נולד, ואהרון היה אחות של אהרון. יפה מאוד. אז מה שאתה אומר, אתה התחלת, אתה פתחת לו, אבל רבי נתן אבישיץ אומר את הדברים האלה.
רבי נתן לייבשיץ אומר שכל זמן שמשה עדיין לא נולד, אז מרים הנביאה הייתה הנביאה. כשמשה נולד, אז פסקה הנבואה. אז תיקח מרים הנביאה, מתי הייתה נביאה? כשהייתה אחות אהרון. כשהייתה אחות של אהרון. אבל כשהיא נהייתה אחות של משה, היא כבר לא הייתה נביאה. ככה אומר רבי נתן לייבשיץ, יכול להיות שכשהיא הייתה צריכה לקבל נבואה, היא הייתה מקבלת. זהו, שהיית מקיים שדיברה שנורא עליה. ודאי, הייתה צריכה לקבל נבואה, היא הייתה מקבלת, אבל כנראה לא כמו שהייתה קודם. זה רבי נתן לייבשיץ אומר. רבי שלמה קלוגר, גם הוא מדקדק את הדקדוק הזה, אז הוא אומר פירוש אחר. הוא אומר, יש הבדל בין הנביאים הרגילים לבין משה רבנו. משה רבנו, בלי הכנה, הוא היה יכול לקבל את הנבואה. נביא, בשביל לקבל את הנבואה שלו, אז הוא צריך לעשות לפני כן הכנה. לא היה יכול, פתאום, היה צריך לעשות הכנה, כמו שכתוב שם בפרשת בהעלותך. שהקדוש ברוך הוא אומר להם, אם יהיה נביא לכם במראה אליו את ודא, בחלום אדבר בו. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לדבר עם נביא, אז הנביא יודע, הוא מכין את עצמו להשראת הנבואה. אבל אצל משה, לא כן עבדי משה. אצל משה, פתאום הקדוש ברוך הוא היה מדבר איתו. פתאום היה מרגיש, נחה עליו הרוח, יש עליו רוח נבואה. זה, אצל משה זה משהו אחר, זה לא נבואה. בשביל זה משה היה צריך לגרש את אשתו. אז ממילא, אומר כאן הפסוק, ותיקח מרים הנביאה, אבל אתה יודע איזה נביאה היא? אחות אהרון. כמו אהרון שהוא נביא, כך גם היא נביאה. אבל לא אחות משה, כי משה הוא נביא בסדר גודל אחר, זה נביא מסוג אחר. הוא נביא שפתאום נחה עליו הרוח, ואז הוא מתנבא. ויומר, מיד אחרי זה כתוב, ויומר, אם שמוע תשמע לקול אדוני אלוהיך, וישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. כאן נשאלת השאלה, אתה מסופר שואל, הרבה שואלים. אם אתה אומר... אם אתה אומר ש... כי כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, אז בשביל מה אתה אומר, כי אני השם רופאיך? רופא, לרופא הולך מי שחולה. מי שלא חולה לא צריך רופא. אם אתה אומר, אני לא שם עליך שום מחלה. אז זהו, אם אתה לא שם שום מחלה, אז ברוך השם, אני לא צריך להכיר בכלל את הקופת חולים. אבל זה לא מה שהוא אמר. אמר, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. במצרים? לא במצרים. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. למה? הנה, השם רופאיך. ראיתי לך מה לאכול לפני שאתה מתו המחלה תבוא, אז אני אטפל, כאילו... ידאג לך שפיכן לא תבוא אליך המחלה. אבל אם לא יהיה, אז אתה תצטרך לראות. כל מה שהיה שם, כל החולאים הרעים שהיו שם. למה אתה מנפח? זה החתם סופר אומר. למה אתה מנפח בליל הסדר? כמה מכות קיבלו? 50 או 100? 250. זה החתם סופר אומר. בשביל זה אנחנו מנפחים 250 על הים, 500 על הים. תגיד כמה שיותר. לכל המרבה הרי זה משובח. למה? כי כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אז אני רוצה שיהיה הכי הרבה מחלות במצרים, ואז אני השם רופאיך. אבל... יש שני סוגים של רופאים. יש רופא, יש לו קליניקה של רפואה. זה שמענו מהרב משה לוי, עליו השלום. הוא אמר ככה, יש רופא שיש לו קליניקה לרפואה. הוא רופא פרטי. הוא מחפש שיהיה חולים. כי אם לא יהיה חולים, לא יהיה לו פציינטים. הוא צריך שיהיה עוד חולה ועוד חולה. הוא לא מבסוט שאנשים חולים שסובלים. אבל זה שיש חולאים, טוב לו. אבל רופא בקופת חולים, ההפך, שלא יהיה חולים, כי את המשכורת שלו הקבועה הוא מקבל. יבוא חולה, יבוא 10 חולים, לא יבוא בכלל, המשכורת קבועה הוא מקבל. להפך, פחות אחד יותר נחמד, אין עבודה יותר טוב. אבל כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. למה? כי אני השם רופאיך. אני רופא בקופת חולים גם בלי לשים עליך מחלות. לא צריך שתהיה חולה. אני הרופא שלך. זה אבל, תראו, בפרשת משפטים כתוב רק שבטו ייתן ורפו ירפא. מכאן הגמרא לומדת במסכת בבא קמא. מכאן הגמרא לומדת... ברכות, לא? לא, בברכות אין פה א', אבל... וגם בדף... הגמרא במסכת בבא קמא, בדף פ' ה'. מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. אז הגמרא אומרת שמה, מאיפה לא... מכאן לומדים, ורפו ירפא. מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. זה לומדים מהמילה ורפו ירפא. אז יש רמז שככה, ורפו ירפא. שמה לא אומרים ורפו ירפא.
כאן אצלנו כתוב, כל המחלה שעושה מצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. לא אומרים רופאיך, או מרפא אותך, אני השם רופאיך. זה בדגש קל, בלי דגש, בכלל. אפי, אפי רפויה. אבל שמה, ורפו ירפא, עם דגש, שמה ניתנה רשות לרופא לרפות. זה ההבדל שיש בין רופא בשר ודם לבין הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא מרפא, אז הוא רופאיך. כן, רופא רחמן ונאמן אתה. ככה ברחמנות, בלי דגש. אבל שמה, כשניתנה רשות לרופא לרפות, ורפו, ירפא, הוא נותן לך זריקות, סכינים, חיתוכים, זה מרפא. שיתר, הוא מרפא, אבל לא רחמן, אולי הוא רחמן, אבל לא יכול להיות שנאמן. מה, הוא יכול להבטיח לך שהמחלה הזאת לא תחזור? אבל הקדוש ברוך הוא שהוא מרפא, רופא רחמן ונאמן אתה. לכן אנחנו אומרים, רופא חולה, כי אני השם רופאיך, זה בדגש קל. נזכה בעזרת השם לברכה הזאת של כל המחלה שעשני מצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, וכך יקרבו אליהם תורה ומצוות שנאמר, ה' חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעל.